מיד בעולם היום, תל אביב מחכה לרכבת. בעוד זמן קצר יערך טקס השקת תוואי הרכבת הקלה בעיר בהשתתפות ראש הממשלה נתניהו. אנחנו נהיה עם כל העדכונים מהטקס וגם עם קולות המחאה בחוץ. והרכבת הקלה הזו היא צעד בכיוון הנכון, אבל אחד קטן מדי שהגיע מאוחר מדי. כדי להבין כמה מדובר בטיפה בים ולאן עוד אפשר להתקדם, נסתכל על העולם ונבדוק באיזו מדינה התחבורה הציבורית היא הכי ידידותית למשתמש, ומה ישראל יכולה ללמוד ממנה. הטריילר הקדימון לסרט מאסטרו על חייו של אחד המלחינים החשובים של אמריקה, ליאונרד ברנשטיין, יצא אתמול, אבל הגולשים ברשת סוערים מדבר אחד, האף של ברדלי קופר. כפי שאתם יכולים לראות, האף של קופר, השחקן הלא יהודי, קיבל תוספת קטנה, ויש ברשת מי שזוהמים ואומרים, מדובר באנטישמיות, לא פחות. ועם החום בהצמה, האמריקנים ששוטפים את אירופה הקיץ פשוט לא מתמודדים עם החום ורוצים יותר מתמיד את הדבר שהם הכי אוהבים. קפה קר, אבל לא כל כך מהר, מי שינסה למצוא קפה קר, בעיקר באיטליה, ייתקל במבטים זועמים שם. ננסה להבין למה מסרבים לשתות קפה קר באיטליה כמו באמריקה, ומה השורשים של המשקה שאנחנו כל כך אוהבים. שלום לכם ולכן. לפני שנטוס ונפליג לעולמנו, נפתח כאן בתל אביב עם השקת תוואי הרכבת הקלה. אנחנו נהיה עכשיו עם כתבנו במוקדים השונים, שרון עידן, מהטקס, טקס חנוכת הרכבת הקלה בפתח תקווה, בן יניב עם ההפגנות שבחוץ, ויואב בורוביץ' עם התושבים הזוהמים על חסימות הכבישים ביפו. איתנו באולפן גם אורי לוי שלנו. נתחיל איתך שרון עידן, אנחנו, מתי הטקס אמור להתחיל? כבר יש שעה מסודרת גם להצהרה של ראש הממשלה נתניהו? תראי, הטקס, מיכל, אמור להתחיל ממש עכשיו, ואני מניח שזה ייקח עוד כמה דקות. ההצהרה של ראש הממשלה נתניהו אמורה להיות סביב 3:30, גם היא כנראה, נאמר, קצת תתעכב. בואי נאמר בעצם מה קורה כאן מאחוריי, אחרי 50 שנה של דיבורים על הרכבת הקלה, הקו האדום של תל אביב, מחר לקראת 6:00 זה קורה. ובעצם אנחנו בטקס, נאמר, טקס גזירת הסרט, אם תרצי, גזירת הקופון, מה שכולם מחכים לו, והנה הוא קרה אחר, נכון, הרבה מאוד שנים. תראי, ראש הממשלה בעצם בשעה האחרונה כנראה יהיה באיזשהו סיור ברכבת הקלה בקו האדום. אנחנו לא יכולים לומר בדיוק כמובן את הכיוונים, אבל סביר מאוד להניח שאם יפו כמעט כולה סגורה, אז אלה הם הכיוונים, ואני מניח שתכף תשמעי מהכתבים שלנו שם גם מה חושבים התושבים. כאן בטקס יגזרו את הסרט, ירימו כוסיות, יגידו שהחיינו, הכל חשוב. המעניין, מיכל, יהיה לראות מה קורה מעוד משהו כמו 12-13 שעות שהרכבת מתחילה לעבוד. האם היא תזרום, האם יהיו תקלות? אני מזכיר, מדובר על פרויקט גדול מאוד, 17 מיליארד שקלים, קו אחד, הקו האדום. האם זאת הבשורה שהתל אביבים ותושבי המרכז חיכו לה? האם זו באמת הבשורה? זו באמת היה שווה את כל ה... קולות, רעשי בנייה וסגירת עסקים וכולי. שרון, יש גם מי שלא יגזרו את הסרט ויש להם חלק גם בקרדיט לרכבת הזאת. מי לא הוזמן לטקס? תראי, הוזמנו, הייתי אומר, כמעט כולם. מי לא יגיעו לטקס? אז בין היתר רון חולדאי, ראש עיריית תל אביב, הוא גם הוציא אתמול סרטון, הוא אומר, התקשרה אליי מירי רגב, שרת התחבורה, הזמינה אותי להגיע, למה אני לא אגיע? שוב, אני אומר, יש לנו בחירות באוקטובר ברשויות המקומיות. כן, צריך לקחת את זה בחשבון כל הזמן. אנחנו הולכים גם על זה קופון. בוודאי. אבל אומר חולדאי, כל עוד הרכבת לא עובדת בשבת, כלומר 20% מהזמן, משישי אחרי צהריים וכל השבת כמעט כולה, כמובן חגים וכולי, אני לא מגיע, אני מחרים את הטקס. וזאת כמובן, צריך לומר, אנחנו נמצאים פה בנקודה שיש הרבה מאוד מפגינים כאן מבחוץ, שמפגינים גם נגד ראש הממשלה נתניהו, כמעט הייתי אומר באופן הרגיל, אבל אם את רוצה עליית המדרגה מבחינתם בעניין הרכבת, איך ייתכן שפרויקט כזה במימדים כאלה לא עובד בשישי שבת? רק נאמר לסיום במשפט, אמרה אתמול מירי רגב, הסטטוס קוו יישמר, מה שהיה הוא שיהיה, הרכבת הזאת בשישי בצהריים לא תפעל. אגב, אנקדוטה, בשבת, מוצאי שבת היא תפעל, כמה זמן? 43 דקות. כן, את יכולה להבין לבד, קצת הרשל וחלם למי שעוד זוכר. כן, וזה עוד בתהליכים, וזה עוד אמור להתפתח, ורכבת לצמצם את הפערים בזמנים בין הרכבות.
אוקיי, אנחנו נחזור אליך, שרון עידן, שם מהטקס, תאותת לנו ככה כשדברים מתחילים שם. בן יניב, בינתיים אתה נמצא בהפגנות המתבקשות כבר בשלב הזה, מחוץ לטקס, הפגנות שמתקיימות כבר משעות הצהריים, בן. כן, שלום מיכל, אז כן, תחת השמש הקופחת ופחות או יותר 100-200 מטר מהאוהל שבו התרחש הטקס באזור השעה הקרובה בנוכחות ראש הממשלה ושרי התחבורה והאוצר. כאן מפגינים כמובן נגד הרפורמה המשפטית, התיקונים במערכת המשפט וגם כמובן אלמנטים מסוימים בכל הקשור לרכבת הקלה. העובדה שלטענת חלק מהמפגינים, העובדה שהיא לא תפעל בשבת זה גם כן משהו שחורה להם. היו כאן גם כמה הפרעות תנועה, גם בצומת המושבות המחברת בין פתח תקווה לכביש 5, גם הפרעה מסוימת לתחנת הרכבת שאינה קלה, הרכבת הרגילה, שם החלה ההפגנה באזור התעשייה של קריית אריה. בינתיים כאן ממתנים, הכינו מערכות הגברה, הם רוצים שישמעו אותם טוב טוב בתוך הטקס בזמן חתיכת הסרטים האדומים, גם הם רוצים להשמיע את כולם ולנסות להפריע עד כמה שניתן. גם מכתזית אחת של המשטרה נמצאת כאן ונוכחות משטרתית, גם של פרשים וגם של אנשי משבר הגבול, הכל מוכן למקרה שמשהו כאן יצא משליטה. בינתיים המפגינים רק מוחים, הטקס כמובן עדיין לא החל, הם מחכים לו גם כן כאן מבחוץ. בן, אתה יכול ככה לשער כמה הגיעו לשם, פחות או יותר? אנחנו מדברים על אלפים או על כמה מאות? לא. היה כאן אולי ציפייה של המארגנים שיהיה יותר מאלף בני אדם, בינתיים אנחנו מדברים על אולי 200-300 מפגינים, לא יותר מזה. הגרעין הקשה אולי של ארגוני המחאה השונים נמצאים כאן, באמת מפגינים כבר באזור השעתיים הרבה לפני הטקס, והם מתכוונים להגביר את הרעש, הם ינסו להגביר את הרעש ככל שהטקס יתקרב. טוב, נאמר שהם גם עתרו לבגץ על חסימות הכבישים שתכף נדבר עליהן, ובגץ בינתיים פסל את העתירה הזאת. בין המפגינים גם הבטיחו הפתעות לשרים שהגיעו לטקס, ככה מהשיחות שלך בשטח. נכון. אתה שומע, אתה יכול לגלות? לא, אז היו כאן, היה פה זריקת רימון עשן אחד בינתיים, בעיקר על המפגינים בינם לבין עצמם, אני לא יודע עד כמה זה היה מפתיע מישהו, אבל כן, מערכת ההגברה שהם שמו כאן, הם כאן שמו לפחות ארבעה רמקולים די גדולים, הם ינסו לנסות ולהפריע לאותו טקס מאוד מאוד מרשים, באמת רגע היסטורי כאן של התחבורה הישראלית, הם ינסו להשמיע את כולם. כמו שאמרנו, יש איזשהו אזור חיץ בין האוהל עצמו שבו התרחש הטקס לבין האזור שבו המפגינים נמצאים. ישנה איזושהי ערכות מסוימת אולי לפריצה של המפגינים אל עבר האוהל שנמצא מעבר למסילה עצמה, צריך לומר. כן. אז יהיה מעניין לראות אם יש כאן איזשהו משהו נגיד אלמנטים יותר קיצוניים של המחאה שאולי מנסו לנקוט כאן. בינתיים הם שומרים את ההפתעות בינם לבין עצמם, ממה שזה נראה זה בינתיים נשמר באופן שלב, אבל כמובן בחצי השעה הקרובה הכל יכול להשתנות. כן, הטקס הזה לא יעבור בשקט כפי שאנחנו כבר שומעים מאחוריך. בן יניב, תודה, אנחנו עוד נשוב אליך בהמשך. וכאמור הטקס עדיין לא התחיל, אבל כבר מ-7 בבוקר, תודה בן, מ-7 בבוקר המשטרה חוסמת רחובות רבים בתל אביב, מ-7 עד 4 אחרי צהריים, כל כך הרבה שעות, יואב בורוביץ' כתבנו, התושבים כבר זועמים. בהחלט מיכל, אנחנו כאן בציר הרחובות סלמה וסדרות ירושלים וליד תחנת סלמה שאמורה כמובן להיחנך מחר, אחת התחנות הגדולות בתל אביב יפו, ולמעשה הכבישים כאן חסומים במשך שעות רבות גם לרכבים וגם להולכי רגל, ובאמת האנשים מאוד מאוד מאוכזבים, מאוד כועסים, גם בעלי עסקים מדברים על הפגיעה, לא ממש מבינים מדוע שעות רבות כל כך לפני שהרכבת בכלל מגיעה לכאן, ובאמת חשבו שראש הממשלה בנימין נתניהו יגיע לכאן, הוא לא הגיע לכאן בסופו של דבר, למה לחסום את הכבישים במשך כל כך הרבה שעות? בואי מיכל נקשיב כאן קצת לתושבות ולתושבים הזוהמים. גם היום בשביל לפתוח את הרכבת שאמור להיות אנשים וזה, בא ביבי, חוסמים לנו את המעברים, תנו לנו לעבוד. אנחנו מחכים שנים על שנים שכל הכביש הזה בלגן, אין אנשים, אנשים גם היו אוטובוסים מעברים פה, היו מלא אנשים. מה קורה פה? אני חיה ביפו כבר שנתיים. הגישה, זאת הדרך היחידה, שדרות ירושלים, מאוד הגיוני גם, אופניים. ופשוט מהדרום, מהגבול של בת ים עד לפה, אין שום אפשרות לחצות מערבה. צריכה להגיע לבית השאנטי, שזה ממש קרוב לפה, ויש לי שם עבודה מאוד גדולה, ואני לא יכולה להגיע. עכשיו, לא ברור לי למה. כאילו, למה לשים מחסומים כאלה? אנחנו כולנו בני אדם, מה הקטע? כאילו, אי אפשר לאפשר להולכי רגל לעבור? איך אני אמורה לחצות את שדרות ירושלים?
יואב, אנחנו שומעים על פקקים באזור, או שאנשים פשוט כבר שמעו על זה מראש, לא מתקרבים בינתיים? כן, הרבה מאוד אנשים, מיכל, ניסו לא להתקרב, בוודאי רכבים. ממש עכשיו, בחמש הדקות האחרונות, סוף סוף, לאחר שעות רבות, המחסומים כאן נפתחו. אפשר גם לראות מאחורינו כאן מכוניות חולפות, תודעת, אין פקקים, חדשות טובות, אבל באמת, התושבות והתושבים לא מבינים מדוע גם התקשורת מולם לא הייתה טובה יותר, מדוע לא אמרו להם מתי נסגר, למה נסגר, לכמה זמן נסגר. אז הגיעו לכאן באמת כל כך הרבה אנשים שפשוט לא יכלו לחלוף, לא למקומות עבודה, לא לבתים, ממש כאן בקרבת הים ביפו. במשטרה יש איזה תגובה על הטענות האלה? יודעים להסביר? לא, אין תגובה במשטרה. אנחנו, תודעת מה, מיכל, גם לשוטרים לא היו תשובות, גם הם נראה לי לא כל המידע היה ברשותם. ניסינו לדבר גם עם השוטרים, כוחות מג"ב, כמובן שהם לא יכולים להתראיין באופן רשמי, אבל גם בשיחות לא רשמיות הם לא ידעו בכלל האם נתניהו יגיע, האם הוא לא יגיע, מתי הוא יגיע, לכמה זמן נחסמים הכבישים, האם מותר לאנשים לעבור, האם לא מותר. במשך, הייתי אומר, 90% מהזמן, ואנחנו מדברים בערך מהשעה 10 בבוקר עד עכשיו, 3:10, יותר מ-5 שעות, כמעט התושבים לא יכלו לחלוף כאן, לא יכלו ללכת כאן, ובאמת אף אחד לא נתן להם תשובות מדוע. אוקיי, אפשר להבין את הכעס וגם את הצפירות מאחוריך, אפשר כנראה להבין. יואב בורוביץ' ביפו עם חסימות הכבישים, תודה רבה, אנחנו עוד נשוב אליך בהמשך. תודה יואב. תודה. אורי לוי, שלום. היי מיכל, מה שלומך? בסדר, תראה, יום חגיגי. כן. בשעה טובה. הגענו לרגע, הקו האדום, באמת, אני חושבת שיש אנשים שלא חושבו שיראו את הרגע הזה, אבל היו הרבה מאוד חבלי לידה, במיוחד לתושבים שנמצאים, ובעלי עסקים בטח, שנמצאים על ציר הרכבת הזאת. כן, בוא נתחיל עם חצי הכוס המלאה, הפתיחה מחר. אם אתה מתעקש, כן. כן, הפתיחה מחר, זה נראה נורא יפה, הייתי אתמול ביפו, צילמתי כתבה. תקשיבי, יפו שלי חזרה, זה ככה. זאת אומרת, אתה פתאום רואה את שדרות ירושלים מחדש, אתה רואה את זה, זה נורא נחמד לראות את זה. גם אין גדרות, אין אתרי בנייה. זה נורא קל לי לראות את זה מרחוק, אני מבין שהתושבים שם סבלו. אגב, לא רק יפו, כמובן, בת ים שנחרשה ימינה, שמאלה, שמאלה וימינה, אזורים שלמים. וכמה ערים, זה גם בני ברק, זה גם פתח תקווה. כן, וגם כל הסיפור הזה של השבת. תראי, יש בעיה עם העניין הזה, הרכבת הזאת עוברת גם בבני ברק, צריך לומר, גם בת ים, שיש בה סיפור גדול של לא רוצה נכון, לראות, ציבור מסורתי גדול, ציבור דתי גדול. לראות הרכבת בשבת. אבל בסופו של דבר כולם מחכים למחר עם הרבה תקווה, אגב, בעיקר כלכלית. הרבה מאוד אנשים אומרים, וואו, סוף סוף, ביפו יש סדרה ארוכה של תחנות, וזה אמור להפוך לאזור מאוד מאוד תוסס ומאוד מאוד יפה, ואפילו אמור לפצות צעיר, אותם על 8 השנים נכון, האחרונות. ואפילו צעיר באופי שלו, והמון המון כן. צעירים יבואו לשם, אני מניח, בתי קפה לכל האורך, יש שם ממש מלחמה על להשיג דירות עכשיו, על דירות ירושלים, דירות מאוד ישנות, אבל כולם רוצים. יש עכשיו את הרכבת, כולם רוצים, יש אפשר להגיע לכל מקום. הרכבת ניתן לך אפשרות להגיע לכל מקום. וכולם מזכירים את התקופה הארוכה, הזכרת את זה בהתחלה, וואו, שמענו על זה כבר ב-2011, וזה, את יודעת, בואו נשמע קצת מהקולות, סתם בשביל הכיף, בסדר? של התושבים, הנה. עשו לנו ארוחת צהריים פה באולמי סוסייטי, והמנכ״ל דלאז דיבר איתנו. ואמר לא לדאוג. אמר לנו, 2011 היא טיסה, ויהיה לכם פה, ועכשיו אתם קצת תסבלו בעבודות, אבל אתם תרוויחו וכל זה. כולה 12 שנה טעו, נו, מה? והיינו פה בעוצר שנה ומשהו, גדרות, הכל היה סגור שנה ומשהו, היינו בעוצר. טוב, זה נרגע עם השנים, עכשיו אולי הרכבת תאיר את הכל מחדש. נכון או לא נכון, גברת? כל, אתה בולגרי מיפו. זה גם נכון. בוא נתחיל. מה זה נכון? ואתה זה כבר טוב, את אומרת. זה כבר טוב. וגם אתה מה זה ענק? לא, גבוה. אני רואה לי שאתה כזה ספר לו על יפו. מה אתה בא לפה? ספר לו על יפו. אנחנו בדרך ליפו, את יודעת. משהו. אי אפשר, צריך לעבור מכאן, בדרך ליפו. כן, אז לפחות יש למה לצפות. זה חלק מהחוויות. כן, חד משמעי. אבל אני רוצה להגיד לך משהו, זה פרויקט חברתי. כמובן תחבורתי, דיברנו על זה, כסף ענק, אבל זה גם פרויקט חברתי. כשאת מסתכלת על תוואי של הרכבת הזאת, אני הולך להניח מהתחנה הכי דרומית, היא נקראת קוממיות בבת ים. ממש סמוך לראשון, על קו התפר בת ים ראשון.
וליד זה יש שכונת קרוונים שנלחמת על חייה, ממש צמוד לתחנה. קרוונים שרוצים לפנות אותם, למה? כי הנדלניסטים באים כדי להרים את המגדלים. ויש שם קרב, ועכשיו זה עוד עולה, הערך עולה בצורה דרמטית, כי הנה אנחנו ליד התחנה של הרכבת הקלה. והם נאבקים שם, 36 משפחות, דברים מדהימים. גם ביפו, זה עובר. לא רק כל בת ים. היא עיר לא פשוטה בכמה וכמה מקומות, מאוד צפופה, מאוד בעייתית, אוכלוסיות כאלה ואחרות. ביפו, אוכלוסייה ערבית, צריך לומר, גדולה מאוד, שהתפרנסה מכל מה שיש סביב שדרות ירושלים ובכלל. וזה באמת פרויקט חברתי בסופו של דבר. הרבה אנשים מבינים שעכשיו יכלו, נוכל להגיע מכאן ולכאן, ואתה מזהה את השמחה. אז אמרתי לך שצילמנו אתמול כתבה, את יודעת מה, גם במקום שאני הכי אוהב היינו, קוראים לו בלומפילד. וזה סוג של... איך יכול שזה המקום שאתה אחר? זה סוג של פרויקט חברתי, להגיע לראות כדורגל פה בן אדם על רכבת. רכבת, זה מדהים. סוף סוף הגענו למקום הנכון. התחנה שתהיה הכי עסוקה מכולן. מה, יש שאלה בכלל? בלומפילד, ממש כאן, הרכבת מגיעה לבלומפילד. וזה משנה את החיים לאנשים כמוני, חבל הזמן. שינוי יהיה, יהיה ספק. מבחינת תנועת האנשים פה בשדרה. אתה בעיקר שאתה ליד תחנת בלומפילד, תקשיב. פה יהיה תנועה בתחנה הזאת. תראה, אני מבסוט שקודם כל התחנה היא מול החנות שלי. נכון. אז כבר יש לזה יתרון. קשה? זה קשה הג'וב הזה? אני אוהבת. אוהבת? כן. כמו הנכד שלי, הנכד שלי, שימי אותו על רכבת, הוא מונשח. אני מצטערת, אני רוצה להפסקה. הפסקה. יום טוב לך. רעיון עם נהגת הרכבת הקלה, אחת מהן. שיחה קצרה. יש שם עוד משפט אחד. בטח. החבר'ה האלה, הקרב הגדול הוא עליות עם חנות או בית קפה או מסעדה ליד תחנה. שעליית תחנה, החיים שלך משתפרים באופן מובהק. כן, מי שהצליח לשרוד את 8 השנים האחרונות עם העסק שלו בתוואי הזה, אורי לוי, תישאר איתנו, תודה רבה בשלב הזה. בני יניב, אנחנו שווים עכשיו אליך. אתה כאמור נמצא עם המוחים מחוץ לטקס. בן, שלום. שוב שלום מיכל, אז כן, ממתינים לטקס שיתחיל כאן במסוף של הרכבת הקלה, הקו האדום שיצא לדרך מחר. בינתיים המוחים כאן איתנו, ואיתנו גם דרור סילי, יזם ואיש הייטק. ממחאת ההייטקיסטים, דרור, שלום. אנחנו שומעים על כל מיני הפתעות אולי שהמוחים מבטיחים לנו כאן לקראת הטקס, אולי ניסיון לשבש אותו, ראינו את הרמקולים, אתה יכול לספר לנו משהו על זה? אנחנו נמצאים פה בשביל להזכיר לחוגגים בטקס ולעם ישראל שיש לנו פה מדינה, ממשלה שמורידה את המדינה מהפסים. הממשלה פה חונכת את הקו האדום של הרכבת הקלה ומזכירה לכולנו שגם לנו יש קו אדום, וזה שמירה על הדמוקרטיה הישראלית, ציות לבתי המשפט, שלטון החוק, ושהמדינה הזאת תישאר דמוקרטיה ליברלית כפי שהוקמה. אנחנו מדברים כבר על שורה של מחאות שאתם עושים בינתיים בזמן קיץ הזה של אוגוסט. יש עוד הרבה זמן, אנחנו לא יודעים מה יחליט בית המשפט בספטמבר, מה יקרה באוקטובר עם חזרת הכנסת. לאן המחאה הולכת מכאן? אנחנו רואים, כמובן כאן הייתם רוצים אולי שיהיו יותר אנשים, יש כאן אולי 200-300. מה אתה חושב על מצב המחאה בקיץ הזה? יהיה קשה לשמור ככה על הלהבות גבוהות. תראה, אני חשבתי שזה יהיה הרבה פחות ממה שזה בפועל. עכשיו אנחנו קיץ, נדבר איתך ביום חמישי בצהריים, יש אנשים עבודה, יום חם מאוד. אנחנו לא מבטרים, אתה רואה פה ישראלים נחושים, פטריוטים אמיתיים, שחיכו לנתניהו ברמת הגולן, מחכים לו כאן, בכל מקום, כמו שהשיר שלנו אומר, נבוא לך גם בחלום. אנחנו לא נוותר על המדינה שלנו, והדבר הזה זה מראה את הנחישות של עם ישראל, של ציבור גדול שלא מוותר על המדינה שלו. דור, תודה רבה. כן, מיכל, אלו הקולות כאן, קולות המחאה, ממתינים לנתניהו, וכמו שראית, עדיין מסרבים להגיד לנו אם ישנן איזה שהפתעות לקראת הטקס שהתחיל בעוד כמה דקות. בן, זו מהותה של הפתעה. איך היא תהיה הפתעה אם הם יגלו לנו בשידור? בדיוק, בסדר, אני רוצה קצת לדעת, קצת משהו לפני שנספר לצופים שלנו. אתה עיתונאי חוקר כמו שצריך. בן יניב, תודה רבה בשלב הזה. תודה. תודה, מיכל. אורי, תראה. בתל אביב באמת זה בא, אמרנו, עם הרבה מאוד טענות, הרבה מאוד ביקורת. גם ירושלים סבלה לא מעט שנים מהסיפור הזה, אבל היום אין אחד שמתווכח על הרכבת הקלה, על הנחיצות שלה, על כמה שהיא עשתה רק טוב לעיר. נכון, אז בואו נתחיל עם הסבלה הרבה מאוד שנים. אני זוכר את ניר ברקת, בדרך להיות ראש עיריית ירושלים, אומר, זה פרויקט מיותר וצריך להפסיק אותו. והוא האיש שנהנה
הכי הרבה עם השנים מהפרויקט הזה, שהוא באמת סיפור הצלחה אדיר, חברתי בעיקר. כן. לא יאומן כמה אנשים משתמשים. כל כך מקל על החיים בירושלים. מיכל, יש מחדל גדול. המחדל הולך גם צפונה וגם דרומה. בואו נתחילים דרומה. למה הרכבת לא מגיעה, לא לקריית יובל, לא לקריית מנחם ולהדסה? אבל עוד מעט, עוד מעט עוד מעט תיפתח. נולדנו אתמול. עוד שנייה, עוד רגע, לא? זה מה שאומרים. עכשיו תקשיבי, כשחנכו את הרכבת, נתמי לי שזה היה ב-2011, אמרו שתוך שנה תהיה רכבת גם לקריית יובל, גם לקריית מנחם, גם להדסה, ב-2011. מה זה שנה בין חברים? תסתכלי צפונה, נווה יעקב, איך אפשר היה להשאיר את נווה יעקב, שהיא שכונה שבאמת ראויה לרכבת, גם בגלל אוכלוסייה כזאת ואחרת, אבל צריכה להיות שם רכבת. אז גם שם יש ביקורת, וזה אולי דברים שעוד יעבדו עליהם בשנים הקרובות, אבל לפחות לתל אביב יש, אולי זה אופק להסתכל עליו, עוד כמה שנים תגידו, לא יכולנו לחיות בלי זה, וזה כאמור מתחיל מחר. ירושלים צריכה לעודד את תל אביב בעניין הזה. בדיוק. במבט קדימה, מסכים איתך. בדיוק, אורי לוי, תודה רבה. אנחנו כל הזמן עם העיניים לכיוון הטקס שאמור להתחיל בעוד זמן קצר, גם להצהרתו של ראש הממשלה. הרכבת הקלה הזאת תנסה, כאמור, לשפר במעט את חייהם של התושבים בגוש דן, אבל הדרך לקיצור הדרך עוד ארוכה. אפשר רק להסתכל על העולם ולהבין כמה. נאמר עכשיו שלום לאמיר מן, מייסד ובעלים מן שינער אדריכלים. שלום. שלום וברכה. טוב, בוא נדבר טיפה על הפרויקט הזה, מבחינת התכנון שלו, התוואי שבו הוא עובר, הזמן שלקח להשלים אותו, אפשר לברך על המוגמר, או שהיו הרבה תקלות בדרך? אני רק אגיד שבפרספקטיבה עולמית אנחנו רק התחלנו. אנחנו בסך הכל, ובאמת זה יום חג גם לי, אני 15 שנים מתעסק בעוד כל מיני דברים, אבל בין השאר, אני עובד עם נטע ב-15 שנים האחרונות, והחלק שלי הוא לא במסילות ובתחנות עצמם, חוץ מתחנה אחת שהיא תחנת קריית אריה, החלק שלי זה המקום שבו יערך הטקס. זה הדיפו, שזה המנוע, משם יוצאות כל הרכבות בבוקר, ב-5 בבוקר, חוזרות בערב, ושם מטפלים בהם בלילה לקראת יום הנסיעה הבא. אז זה המקום המרכזי, ושם יש הרבה עובדים, ואני מרגיש מאוד טוב עם הפרויקט הזה, כי הדיפויים בעולם הם מאוד פונקציונליים, ואנחנו עשינו מקום לעובדים, יש שם כמה מאות עובדים, עשינו מקום שהוא חווייתי, ואני מאוד גאה בפרויקט הזה. אז אולי עוד לעולם יהיה מה ללמוד מאיתנו, אבל תכף אולי גם נגיע למה, בוא תשלים את המשפט, כן. אני כמעט בטוח שבנושא של הדיפו יהיה מה ללמוד מאיתנו. כן. אני רק אגיד שמערכת תחבורה המונית או ציבורית זה לא קו אחד. בירושלים ציינתם קו יפו, קראו לו גם אדום, קיים כבר 10 שנים, ואני עכשיו כרגע עובד על הקו הסגול. עד שנגמור אותו ייקח עוד 10 שנים. כן. עכשיו בתל אביב אני, לזכותם של נטע, אני אגיד שהם הבינו את זה ברמה מסוימת, ולכן הם עובדים בביצוע של עוד 2 קווים, הקו הירוק והקו הסגול. אז יהיה לך כבר מערכת ראשונית שהיא מין רשת התחלתית לעשות את התנועות הנדרשות בגוש דן. אבל האמת לעמיתה, שמסתכלים בעולם, אנחנו בפיגור אולי אפילו של 50-100 שנה. אז בוא באמת נדבר טיפה על העולם. מה בעיניך הסוד למערכת תחבורה, לא בהכרח רק רכבת, אבל למערכת תחבורה ציבורית שהיא מספיק יעילה, שהיא מספיק קוסמת לציבור שהוא מעדיף אותה על רכב פרטי? איפה אני, בעולם אני, אנחנו רואים הצלחות כאלה? אני אתייחס לזה. קודם כל, במשרד התחבורה יש אנשים שחושבים והם רואים קדימה. והם מבינים שרק רכבת קלה, רק רכבת קלה לא תפתור את בעיית הפקקים, רחוק מזה, וצריך משהו שאנחנו קוראים לו עוד אמצעי תחבורה נוספים, כגון המטרו שעכשיו מתחיל להתקדם, כגון רכבות מהירות, הרכבת הבין עירונית, האוטובוסים, הכל צריך לעבוד כמערכת אחת. אני מעורב בפרויקט מהסוג הזה, על התחנות העיקריות של לאורך נתיבי האלון, שאתם מכירים אותם, ששם ההבנה הזאת סוף סוף נקלטה, וזה לא פשוט, כי בהיסטוריה של מדינת ישראל, כל אחד מאמצעי התחבורה נוהל
ותוכנן ובוצע על ידי גוף אחר. הגופים האלה לא תמיד מדברים אחד עם השלישי. כן. ואפילו הייתי אומר, יש להם ניגוד אינטרסים אחד מהשני. אז אני חושב, היום... אני חושבת שאפשר, אם אפשר להסתכל על זה, אם אנחנו מסתכלים על ערים כמו ברלין או טוקיו או ניו יורק, אם אנחנו לוקחים ככה כאיזשהו גורם מאחד, אז גם החיבור בין החברות השונות שפועלות בתחבורה הציבורית, גם החיבור בין הנקודות השונות של התחבורה הציבורית, כלומר, לאיחוד הזה, אפילו האיחוד בתשלומים, לכל אלה יש משקל מאוד גדול כשמגיעים לתחבורה ציבורית יעילה. אז זה נובע משהו שפה ייקח קצת זמן, וזה יקרה, כי אנשים, יש עקומת למידה, אנשים השתמשו, כמו שאמרו ברכבת, השתמשו המון ברכבת הקלה, אפילו כבר בקו הראשון. יש עקומת למידה, אבל הפרויקטים כולם, שם יש הבנה שפה היא כבר נקלטת, שאנחנו מקימים את הפרויקטים האלה לנושאים. לא לחברות, לא למנהלים, לא לי כמתכנן, לנוסע שצריך להשתמש בו. והנושאים בכל המקומות שציין, זה one ticket. כן, הם באים לאיזה נקודה בברלין, והם קונים כרטיס, ובא טלפון, יש להם תוכנית תנועה עם כל מיני אמצעי תחבורה שהם צריכים להגיע בכלל למקום אחר לגמרי. אז בוא נראה, אז בוא נראה... זה כן. יקרה בעתיד בארץ, אנחנו עוד רחוקים מזה. בוא נראה איך זה נראה בברלין, מי שנחשבת על ידי... לא מעט גופים ואנשים לאחת הערים עם התחבורה הציבורית הכי טובה בעולם. בוא נראה איך זה נראה שם. Three things I love about public transport in Berlin. It's a system of trust, so no ticket barriers, but don't be a fool. It's a 60 euro fine if you get caught. I can ride basically wherever I want and can take the tram, train, bus or even boat all on the same ticket. I rarely have to wait longer than 5 minutes for a trip. During the week, buses run 24/7 and on weekends, so do trams and trains. טוב, אז הנה הקונקטיביות הזאת, אבל אתה רואה באמת שלא יהיו מחסומים היה יתרון, לברלין יש יתרון, היה יתרון, הם כבר אחרי זה שלנו לא היה אותו, לשמחתי, שכשנפלו החומות, רגע, שנפלו החומות, נפל לי רגע, סליחה, שנפלו החומות, התחדשה כל העיר. בעצם בנו את כל העיר מחדש בחיבור בין ברלין המערבית והמזרחית, ולמרות שרכבות קלות, מה שאנחנו קוראים טראמים, היו קיימים בברלין בסוף המאה ה-19, אז ממש מה שהיא מתארת זה מערכות חדשות שהם בנו בהתחדשות העירונית בין החיבור בין, בין שני צידי ברלין. ויש להם את המערכות המעניינות והטובות ביותר בעולם, הרבה בייצור מקומי, ומה שהיא אמרה זה בדיוק מדויק. זה אפילו הרבה יותר קיצוני. אתה יכול להיכנס לרכבת מהירה בברלין, לקנות כרטיס ולעשות צ'קין לטיסה שמחכה לך בשדה התעופה, אפילו בעיר אחרת. אתה כבר עם המזוודות, עם הכל, אתה מגיע לשדה תעופה, אתה הולך ישר לגייטים. בכל ברלין מרושתת בהסכמים בין חברות פרטיות, שהן מאפשרות לך תנועה בטיקטינג, בלתי מוגבלת. זה לא קיים עדיין בארץ. אני אפילו היה כתבה בעיתון על התחנה שאני עשיתי בקריית אריה, שהנוסע צריך לעבור שלוש עמדות או שלוש עצירות לפני שהוא בכלל מגיע לאיזה כיוון, כולו תחנה קטנה בקריית אריה, בקצה פתח תקווה. יש לנו עוד בהחלט מה להשתפר, איפה להשתפר. עכשיו הדבר שאמור... כן, רק במשפט אנחנו חייבים לסיים, כן? הדבר העיקרי שכדאי לדעת. יש אנשים אומרים, טוב, נו, הנה, כל הסוחרים ששמענו קודם. וואו, גמרנו את הפרויקט, ועכשיו יהיה נהנה ממנו. טוב, אז יש לי חדשות לא כל כך טובות. הפרויקט הבא שמגיע, הוא הפרויקט גם החשוב ביותר, הוא המטרו. המטרו ישנה את פני התחבורה הציבורית בארץ. אם הרכבת הקלה מעבירה ביום 250 אלף נוסעים, המטרו יעביר 2.5 מיליון ויותר. זה סיפור אחר לגמרי. המטרו אמור לפתור את בעיות הפקקים, שכנראה הרכבת הקלה לא תפתור. והמטרו כרוך בעבודות תשתית של תחנות. זה לא יקרה כל כך מהר, קודם צריך להעביר את החוק. המטרו יוצא לדרך. כן, יוצא לדרך. בוא נראה רק כמה שנים, בוא ניפגש בעולם היום, 2030 ונדבר על המטרו. אם אני אהיה בסביבה ב-2040, 45, תזמיני אותי, אני אשמח לדבר על פתיחת המטרו. סגרנו. בסדר גמור. אמיר מן, אדריכל, מייסד ובעלים, מן שינער, אדריכלים, תודה רבה על השיחה הזאת. תודה.
ביי, להתראות. נצא עכשיו להפסקה ואחריה, למה האף של ברדלי קופר בסרט חדש מעורר סערה? מיד נדבר על הסרט של הכוכב על אחד המלחינים החשובים של אמריקה, שנוגע בנקודה רגישה של הוליווד. מיד נשוב. אני לא יכולה לדברים כאלה, זה לא מצליח לי. זה לא נראה לי אחי. הבאת אוכל לאוכל? הביאה לחמניה. בואו לאכול איתי, בכל ערב. בכאן 11 ובכאן בוקס. את אלה. לא, זה אלה. מה, כמו של הערבים? תביא צ'ייסר, מה? וודקה. גזעני? לא. אני סובייטית. סובייצקה. סדרה חדשה. הערב, אחרי בואו לאכול איתי. בכאן 11 ובכאן בוקס. סנסציה במשרד הפנים. רון קוב יודע הרגע שהוא לא יגיע לשימוע כי הוא חולה. בהצלחה, רון קובי. סוף סוף הגעת לשימוע. מה שקורה פה זה ניסיון, הפיכה, אמיתי. אריה דרי הכין את הכל מראש. אריה, מה נשמע אריה? כל זה היה שווה לשמוע את המילה מודח. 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 תגידו איתי, מודח. מודח. טבריה, מתחת לקו האדום. שלישי, אחרי בואו לאכול איתי. בכאן 11 ובכאן. התוכנית משודרת בחסות. גם בקיץ עוצרים במיני סופר אלונית בתחנות דור אלון בפריסה ארצית. זה לא סופר, זה מיני סופר. עוברים דירה? משפצים? שומרת הזורע. ראית את כל הבית במקום אחד. גיל אינו עובדה, הוא תחושה. רשת הדיור המוגן עד 120. כאן הגיל מרגיש אחרת. איפה הספרינגי? היידה! זה לא חגיגה, בלי ספרינג. ספרינג, חגיגה של פירות. בקיץ הזה, קרן קיימת לישראל מזמינה אתכם לצאת מהמסקים ולחגוג 75 שנה למדינה באירועים לכל המשפחה ברחבי הארץ. הכניסה חופשית בהרשמה מראש. העולם היום, חזרנו עכשיו לעולם, בזמן שאנחנו מדברים על ההסכם המתגבש עם סעודיה, ממש היום שר החוץ האיראני הגיע לריאד לראשונה זה 7 שנים. אז איפה ישראל נכנסת במשולש היחסים הזה, אם בכלל? נאמר עכשיו שלום לדוקטור יואל גוז'נסקי, חוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון לאומי, שלום. שלום. אז תראה, מדובר בעצם בהמשך של הסכם שנחתם כבר לפני כמה חודשים להידוק היחסים בין שתי המדינות. מה מטרת הביקור באופן ספציפי עכשיו? מטרת הביקור, אני חושב, המטרה היא ששתי המדינות, וראינו ביקור קודם סעודי, של שר החוץ הסעודי, גם כן ביקור היסטורי באיראן לפני מספר חודשים, המטרה של שתי המדינות היא להראות לכל אלה שמפקפקים, גם אולי בתוך המדינות עצמן, בתחולה של ההסכם הזה, להראות שיש פה לא רק חידוש יחסים, פתיחת נציגויות דיפלומטיות, אלא פתיחה של דף חדש, ושתי המדינות מנסות למלא בתוכן את ההסכם הזה, וליצוק בו תוכן הרבה יותר, אגב, ממה שהיה בו קודם לכן. ואנחנו מדברים, תראה, זה לא באוויר, זה לא בא בדף חלק, אנחנו מדברים על תקופה שגם ראינו הסכם לחילופי אסירים בין ארצות הברית לאיראן, וגם יש את הביקור עכשיו של השר דרמר בוושינגטון עם הדיווחים, לא דיווחים, הכחשות, לא הכחשות, על איזשהו הסכם מסגרת שכבר קיים בין ארצות הברית, סעודיה וישראל. תנסה שנייה להסביר לנו קצת את משולש המרובע האינטרסים הזה. קודם כל, קצת על איראן, סעודיה, היריבות ביניהם עיצבה את המזרח התיכון כפי שאנחנו מכירים אותו היום. הם התחרו אחת בשנייה, מתחרות עדיין במידה מסוימת אחת בשנייה,
גם במישרין וגם דרך שלוחים ופרוקסיז וכל מיני פעילויות שהן עשו די, די לפגוע אחת בשנייה. ההסכם הזה ביניהן ממרץ האחרון, אגב, שסין הייתה זו שתבחר וששבנה את ההסכם הזה, שזו נקודה מאוד מעניינת, ההסכם הזה נועד, כמו שאמרתי, לפתוח דף חדש, הוא בעל רקע דטנט אזורי מאוד מאוד מעניין, ושיתוף הפעולה הזה של סין עם שתי המדינות, הוא שלדעתי ניער קצת את האבק בבית הלבן, נתן לאמריקאים להבין שאוקיי, אם הם רוצים להעביר את כובד המשקל של האסטרטגיה שלהם לדרום מזרח אסיה, יש לזה מחירים, ויכול להיות שסין תנסה למלא את הוואקום שהם משאירים, ומאז ראינו, כמו שאמרת, גם כל מיני הסכמים אמריקאים מול איראן במטרה להפיג את מתיחות, וגם איזשהו הסכם אזורי מאוד מאוד גדול, מאוד אגב שאפתני ומאתגר, שחלק ממנו, מרכיב אחד שבו מדבר על נורמליזציה אפשרית בין ישראל לסעודיה. אז לנו יש, אם כבר הזכרת אותנו, לישראל יש מה לדאוג מהמשך ההתחממות הזאת, מהמהלך הזה עכשיו של הביקור הזה? אני לא חושב שלישראל יש מה לדאוג. אני חושב, תראו, בראייה הסעודית, האיראנים בוודאי אינם מרוצים מכל התקרבות בין ישראל למדינות המפרץ, הם אפילו הזהירו בפומבי את המפרציות, לבנה תעשה את זה, הם כמובן לא מרוצים, הם רואים את זה כחזית שמתפתחת כנגדם. אני לא חושב שלישראל, תראו, ישראל בוודאי לא אוהבת שמדינה שמשתפת איתה פעולה כמו ערב הסעודית, גם משתפת פעולה ברובד כזה או אחר, אולי דיפלומטי, אולי גם כלכלי, עם הגדולה שביריבותיה. זה כמובן משהו שישראל אוהבת, אבל, גם לא צריך לדאוג מזה. כלומר, תראו, בראייה הסעודית, אפשר לעשות גם נורמליזציה עם ישראל, ואפשר לעשות גם נורמליזציה עם איראן. אין פה, זה לא משחק בינארי, זה לא משחק סכום אפס. הדיפלומטיה ערבית אינה סותרת, הרבה יותר מורכבת מזו הישראלית. אוקיי, דוקטור יואל גוז'נסקי, חוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון לאומי, לשעבר בכיר במועצה לביטחון לאומי, תודה רבה לך על השיחה המעניינת הזאת, תודה. תודה לכם. מספר הקורבנות בהוואי הגיע היום ל-111,000 בני אדם, כשיותר מ-1,000 איש עדיין נעדרים. המספר הזה, למרבה הצער, צפוי עוד לעלות. בשבוע הבא יגיע לשם הנשיא ביידן לביקור. שליחנו לאי מאווי, נתן גוטמן. נתן נמצא במוקד גיוס התרומות לאנשי האי, נתן. שלום מוויילוקו שבאי מאווי בהוואי. מה שאנחנו רואים כאן מאחור, הגיוס הזה של התרומות, המתנדבים האלה שזורמים כל העת, האנשים, האזרחים שמביאים מזון ומצרכים כדי לעזור למי שנפגע, זה הצד החיובי, הצד מחמם הלב של האסון הזה. מאז אותו רגע בשבוע שעבר, הקהילה המקומית כאן עוזרת כל העת, עושה הכל כדי שמי שאיבדו את רכושם, מי שאיבדו את בתיהם, יוכלו קצת להרגיש בבית וקצת להחזיר את החיים לעצמם בזכות התרומות האלה, בזכות העובדה שאנשים פותחים את הבתים שלהם כדי לארח אנשים שאיבדו את בתיהם בשריפה הזאת. אבל זה רק הצד החיובי. בצד השני יש כמובן קודם כל את המשפחות שעדיין לא יודעות מה עלה בגורל יקיריהם. בעצם הן יודעות, אבל הן מחכות לשמוע באופן רשמי את הבשורה המרה, וזה ייקח לדברי הרשויות לפחות עוד שבוע. טיפין טיפין הם מתחילים לשחרר שמות, והחיפושים בשטח אחר שרידי גופות מתנהלים בעצלתיים. זה ייקח לפחות עוד שבוע, ויש כאן לא מעט אנשים שמתוסכלים גם מהקצב הזה של העבודה, וגם העובדה שמרגישים שבהיותם אי מרוחק אלפי קילומטרים מארצות הברית, הם קצת נשכחו, קצת נזנחו, ואולי קצת מרגישים עכשיו שהם היו יכולים לקבל עוד עזרה מהרשויות. אנחנו נשדר הערב במהדורה את הפרק השני בסדרה שלנו מכאן, מהאסון במאווי, ובואו נשמע את הקולות של האנשים האלה, התושבים המתוסכלים והכועסים, שאיבדו את הכל והיו רוצים לקבל קצת יותר. אנחנו נכנסים שוב ללעינה, השוטרים מקפידים הפעם יותר על איסור הכניסה, אבל המראה ברחוב הראשי לא מותיר מקום לספק. ההרס הוא רק חלק מהסיפור. ממדי האסון רק הולכים ומתבררים, שמועות על מספרי הרוגים, לחישות על ילדים שלא שרדו.
אבל זו הוואי, ומהתושבים אנחנו שומעים את אותה המנטרה, אנחנו חזקים. This community is really Maui strong. We're doing it together. Will we recover? Oh yeah. We're Lahaina strong. That's our name. קריסין קיהפי שרדה. האש עצרה ממש בקו הבית שלה. It's a miracle and it's by the grace of God that it stopped. I mean, I prayed so hard and I'm a Catholic, you know, and I got the rosary out and prayed and we didn't know if we had a home. We didn't know. But how we survived is I still believe it's a miracle. It is. When you look around, how close could it be? כן, הכתבה המלאה בחדשות הערב. עכשיו נפנה למערכת הבחירות הסוערת והמתוחה ביותר בעולם שמתרחשת בימים אלו באקוודור. ביום ראשון ילכו שם התושבים לקלפי לבחירות אחרי שתוך פחות משבוע נרצחו שם שני פוליטיקאים. אחד מהם מועמד לנשיאות. כעת המועמדים לובשים אפודי מגן מחשש לחייהם. כתבנו יואב זהבי, שלום. אנחנו, אוקיי, יואב, אנחנו תכף נהיה איתך בסיפור המאוד מעניין הזה. תישארו איתנו גם לסיפור הזה. יש דברים חשובים עוברים, יותר. נכון, אנחנו עוברים להצהרה של להגעה של ראש הממשלה לטקס חנוכת הרכבת הקלה בתל אביב. אנחנו רואים, תכף נראה את ראש הממשלה יורד מהרכבת. כתבנו שרון עידן שם. תכף נהיה עם הכתבים שלנו שם. כאמור, בטקס בפתח תקווה, מחר אמורה הרכבת הקלה לנסוע את נסיעתה הראשונה. זה יקרה בשעה 5:40 בבוקר. היא נוסעת מפתח תקווה ועד לבת ים. הנה, אנחנו רואים עכשיו את השרה מירי רגב יורדת או עומדת לרדת מהרכבת. ואיתה אמור להיות גם ראש הממשלה נתניהו, שאמור לשאת הצהרה, לשאת דברים בפני העיתונאים לרגל היום החגיגי הזה. אלה התמונות כאמור שאנחנו מקבלים כעת מפתח תקווה, מחוץ נאמר לטקס הזה, שורה של מחאות. פמליית ראש הממשלה יורדת כעת מקרון הרכבת לטקס גדירת הסרט. הקהל מתבקש להישאר במקום. כן, הנה אנחנו רואים את שר התחבורה לשעבר ישראל כץ, גם את ראש הממשלה נתניהו ורעייתו יורדים מהרכבת. הנה טקס גזירת הסרט. שרון עידן, אתה איתנו. ממש נמצא כאן ורואה את התמונות מקרוב מאוד. מיכל, ראש הממשלה נתניהו ירד עכשיו מהרכבת, גם חלק גדול כמובן מהפמליה נמצא איתו, כמובן השרה מירי רגב גם היא נמצאת איתו, ישראל כץ ראינו, גם ראשי הערים, אני רואה כאן את כרמל שאמה הכהן, בעצם הם הגיעו בסיור שעה לפני. גם השר בצלאל סמוטריץ', צריך לומר, כן. הטקס הזה שאמור להתחיל עוד מעט. נכון, נכון, השר סמוטריץ' גם הוא פה. כן, אתם יכולים לראות את התמונות, ראש הממשלה בעצם עומד עכשיו ביחד עם השרה רגב, והנה אני רואה אותו ממש גוזר עכשיו את הסרט, הנה המספריים מונפים, וראיתם כמונו את התמונות. בעצם זה קורה באותו מקום שהוא היום סוג של מוסך, כן, הדפו של הרכבות עצמן. נתניהו מיד ייכנס לכאן לטקס. אגב, צריך להזכיר כל הזמן בחוץ רעש, אימים של הרבה מאוד אנשים שמפגינים כאן, מוחים מול נגד ראש הממשלה ורעייתו, ואנחנו יכולים לומר לך שהם עכשיו נכנסים, מגיעים הנה. ראש הממשלה נראה נרגש מאוד. איך המרגשה, אדוני ראש הממשלה? פנטסטי. היית מאמין שזה רגע? כן, האמנתי, כן. שמעתם, האמנתי. גברת נתניהו, מה את אומרת? מרגש. מרגש מאוד. אני לא מאמינה שדבר כזה קורה. מדברים על זה הרי מימי גולדה מאיר. ופתאום אנחנו... אז יש לנו ראש הממשלה שעושה. תודה רבה לך. שמעתם גם את שרה נתניהו, יש את ראש הממשלה. שמעתם את הדברים של בנימין נתניהו, ראש הממשלה. שניהם אומרים לנו, גם נתניהו אמר לנו בשידור חי שהוא נרגש מאוד. כן, מזיזים אותנו רגע טיפה אחורנית. כן, אנחנו איתך כל הזמן, שרון. אתם רואים את התמונות. כן, כן. אנחנו רואים את התמונות, הטקס עומד להתחיל. השרה רגב, איך ההרגשה? הרגשה נפלאה, רק תכף נדבר, תנו לנו רגע להתארגן. חבר'ה,
שמעתם גם את השרה מירי רגב, שהצלחנו ככה לשים למיקרופון, גם את ראש הממשלה וגם את רעייתו. תראו, ההרגשה כאן היא באמת מאוד מאוד מיוחדת, מדברים על זה כל כך הרבה שנים, והנה זה קורה. ומיד מיכל יתחיל הטקס עצמו. ראיתם גם את הגזירה עצמה, בטקס עצמו גם ראש הממשלה צפוי כמובן לומר כמה מילים, גם השרה רגב, הם נזכיר, עשו בעצם סוג של סיור ביפו, בעיקר בתוואי שם של הרכבת הקלה, ראינו את כל הסגירות שהיו במהלך כל היום. כרגע מזיזים פה חלק מהצוותים, והנה הם רוצים להתחיל בטקס, תישארו אולי איתנו. כן, אנחנו איתכם כל הזמן, גם ראינו איך הצלחת לתפוס שם את ראש הממשלה, שבאמת נראה מאוד נרגש ש... הוא מחוייך מהאירוע הזה, למרות רעש המפגינים ששומעים אותו בהחלט במיקרופון. נכון, נכון. אני חושב שהוא לא דיבר עם התקשורת בכלל להבנתי, ולכן באמת אלו הדברים הראשונים שהוא אמר. הוא באמת היה נראה נרגש כשניגשתי אליו, ושאלתי אותו, האם אתה מאמין שזה קורה? הוא אמר, אני מאמין, האמנתי תמיד, גם שרה נתניהו, גם השרה רגב. תראו, צריך לומר, אחרי שאנחנו מקלפים כמובן, ויש את מעטה הציניות של הרבה מאוד שנים שמדברים על הפרויקט הזה, ודחיות, אני מזכיר לך, מיכל, שרק בשנה האחרונה היו 6 דחיות ברכבת הקלה. כן, המועד שדיברו עליו אחרי המון שנים היה אוקטובר 2021. בעצם אפשר לומר שקו פרשת המים היה לפני 8 שנים בדיוק, בשנת 2015, בחודש אוגוסט. אז בעצם הורד גשר מעריב. ישראל כץ היה שר התחבורה וצריך לתת לו את הקרדיט על זה. הוא זה שבאמת היה המנוע הכי כבד מאחורי כל הסיפור הזה. והיום אנחנו רואים את הדבר הזה קורה מור וגידים. מחר בבוקר הרכבת תיסע, ובואו נצטרף אולי ככה לדברים. בטקס אתם רואים עכשיו את אבי פירס, דובר נטע, והוא יקרא כמובן לראש הממשלה תכף לומר כמה דברים. גברת מירי רגב, שר האוצר מר בצלאל סמוטריץ', שר האנרגיה והתשתיות מר ישראל כץ, סגן שר התחבורה מר אורי מקלב, ראש הסגל משרד ראש הממשלה מר צחי ברוורמן, מנכ"ל משרד ראש הממשלה מר יוסי שלי, מנכ״ל משרד התחבורה והבטיחות בדרכים מר משה בן זקן, מנכ״ל משרד האוצר מר שלומי אייזנר, מנכ״ל משרד האנרגיה מר קובי בליטשטיין, יו"ר דירקטוריון חני מר עוזי יצחקי, ראש העיר בת ים מר צביקה ברוט, ראש העיר בני ברק מר אברהם רובינשטיין, ראש העיר רמת גן מר כרמל שמה כהן, יו"ר נטע עורכת הדין מאיה לקבורניק, מנכ״ל נטע, מר חיים גליק, חברי דירקטוריון והנהלת נטע, מנכ״ל תבל מר אמיר המוחיון והנהלת החברה, אורחים נכבדים, ברוכים הבאים לטקס השקת הקו האדום הדנקל, הרכבת הקלה של גוש דן. ב-2015 פוצץ גשר מעריב בלב העיר תל אביב וניתן האות לתחילת עבודות הרכבת הקלה. מאז חלפו 8 שנים ו3 ימים ופרויקט התשתיות מהגדולים שבוצעו במדינת ישראל וללא ספק מהמורכבים הגיע לסיומו. גוש דן ניצב היום ערב תקופה חדשה, המהפכה התחבורתית יוצאת לדרך. מה שהחל לפני שנים רבות כחזון במדינה קטנה ומתפתחת הופך היום למציאות מעוררת גאווה. הדנקל, הרכבת הקלה של גוש דן, שממחר תסיע מאות אלפי נוסעים מדי יום בין בת ים לפתח תקווה, בנוחות, במהירות ובאופן בטוח מעל ומתחת לפני האדמה. אני מתכבד כעת להזמין את ראש הממשלה מר בנימין נתניהו לשאת דברים.
מכובדיי הרבים, אני תכף אמנה אותם, אבל אני חייב להגיד לכם שאני נרגש מאוד מאוד היום. אנחנו נמצאים בפתח תקווה. אמי נולדה בפתח תקווה לפני 100 שנים. היו פה פרדסים, היו פה כמה בתים, קומץ מתיישבים, ותראו איפה אנחנו נמצאים היום, יום חג לישראל. מגדלים פורחים, עסקים פורחים, בתים נבנים, והחשוב ביותר, שאנחנו מממשים היום ביום היסטורי את חזון התחבורה לישראל. אמרתי לחבריי כאן שמאז שהייתי חייל ונסעתי בכבישי הארץ, היה לי חזון שאומר אנחנו חייבים לחבר את מדינת ישראל ברשת כבישים ורכבות, כי יש לנו מדינה קטנה אבל כל כך הרבה זמן לוקח לעבור מצד אחד שלה לצד אחר, ושלא לדבר על התנועה בתוך הערים. ולכן היום אנחנו מממשים את החזון הזה. הבטחנו ואנחנו מקיימים. הבטחנו לחבר בין הערים, הבטחנו לחבר בתוך הערים, והבטחנו לחבר בין המדינות, ואנחנו עושים את כל שלושת הדברים. אנחנו היום פותחים וחונכים את הרכבת הקלה, התחתית והעילית, אבל הדרך לא הייתה קלה. הייתה כאן התנגדות מכל עבר, ואנשים שאמרו, הרכבת לא תכסה את עצמה, אנשים לא יבואו. אני ציטטתי אז את הרצל, שבחזון שלו, היה תמיד הרעיון של מדינה מרושתת ברכבות, רכבות מחושמלות, הוא אמר. והוא אמר, הרכבת בהיותה מעוררת את הרצון לנסוע, היא שמרבה את מספר העוברים והשבים. כלומר, ההיצע מעודד את הביקוש. ברגע שתהיה הרכבת, אנשים יבואו. ולכן אנחנו התעקשנו לבנות כאן קודם כל רכבות בין עירוניות, וכבישים מהירים, ומנהרות, וקשרים, ומחלפים. ועכשיו אנחנו מוסיפים את הרכבות בתוך הערים. רכבת קליע תחבר בין כל המערכת הבין עירונית, ותוכלו לנסוע מקריית שמונה עד אילת, יחד עם יתר הרכבות והכבישים, אבל בסוף אתה מגיע לתוך העיר. אתה מגיע לפתח תקווה, אתה מגיע לרמת גן, אתה מגיע לבני ברק, אתה מגיע לתל אביב, ואתה, מה קורה? נעצר. לא עוד, לא נעצרים. נכנסים, מתחברים ישר בקישוריות מופלאה לרכבת המהירה הזאת, לרכבת הקלה. קודם כל לקו האדום, בהמשך לקו הירוק, וגם לקו הסגול, וגם למטרו, רשת אחת שמשרתת את אזרחי ישראל. יוכלו לנוע במהירות, בפתיחות, בשקט. כל האזרחים, כולם, בלי יוצא מן הכלל. אלה שתומכים בנו, אלה שמתנגדים בנו, הם כולם ישתמשו ברכבת הזאת. כולם. כבר מחר. וההמשך לא ירחיק לבוא. אנחנו הבטחנו לא רק לחבר בין הערים, לחבר בתוך הערים, אנחנו הבטחנו גם לחבר בין המדינות, וזה בדרך. זהו אחד הפירות של הסכמי אברהם, ואני אומר לכם, זה גם יהיה הפרי של ההסכמים הבאים שאנחנו נביא. מהפכה תחבורתית. הבטחנו וקיימנו, ואנחנו מקיימים. ואני רוצה כאן להודות לחבריי שעשו כאן מאמץ כביר. קודם כל לכל המהנדסים והמנכ"לים והעובדים בחברת נטע, ברכבת ישראל. אבל אתם יודעים, צבא צריך מפקדים, ואנחנו התברכנו במפקדים נפלאים. קודם כל התברכנו בך, ישראל כץ. אני רוצה להודות לך על העבודה רבת השנים שלך, באמת רבת השנים. אתה הנחת מסילות, איך אומרים, מסילות בערבה, תרתי משמע, ואני רוצה להודות לך על כך.
אני רוצה להודות לממשיכתך, הממשיכים שלך, שר האוצר, בצלאל סמוטריץ', שגם היה שר התחבורה, וגם כמוך כשר אוצר, הביר קדימה, המשיך את המסילות האלה, וכמובן היום לשרת התחבורה הנמרצת שלנו, מירי רגב, עם הסגן שלה, אורי מקלב. אני רוצה להודות לכולכם, אתם שותפים לחזון, ללהט, באמת לחדוות היצירה, ועזרתם להתגבר על כל הקשיים האלה, יחד עם ראשי הערים שנמצאים כאן. אני מודה לכם. תמיד יש מכשולים, היינו צריכים להתגבר עליהם. כשאנשים אמרו לנו, חלקם מאחורינו כאן, לא לפתוח את הכלכלה, פתחנו והצלחנו. אמרו לנו, לא להוציא את הגז מהמים, הוצאנו והצלחנו. אמרו לנו, לא לבנות את הגדר בגבול מצרים, בנינו והצלנו את המדינה. אמרו לנו, אי אפשר להשיג שלום עם מדינות ערב בלי לפתור את הפלסטינים, עשינו. ואנחנו גם נפתור את הפלסטינים, גם את זה. עשינו את כל הדברים האלה, ואנחנו מחברים היום את המדינה בין הערים, בתוך הערים ובין המדינות. הצלחה גדולה למדינת ישראל. יום חג. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. מיד אנחנו נשמע את הדברים של שרת התחבורה מירי רגב, שהיא כמובן שרת התחבורה המכהנת, והנה היא גם עולה לבמה. ראש הממשלה בנימין נתניהו ורעייתו היקרה הגברת שרה נתניהו, שר האוצר בצלאל סמוטריץ', שר האנרגיה והתשתיות ישראל כץ, סגן שרת התחבורה אורי מקלב, מנכ"ל ראש הממשלה יוסי שלי, ראש הסגל של משרד ראש הממשלה צחי ברוורמן, מנכ"ל משרד התחבורה משה בן זקן, מנכ"ל משרד האנרגיה קובי בילשטיין, יושבת ראש נטע מאיה וחברי הדירקטוריון של נטע, מנכ"ל נטע חיים גליק, ראש מנהל התשתיות אבנר פלור, מנכ"ל משרד התחבורה לשעבר ויושב ראש דירקטוריון חני עוזי יצחקי, חבר ועדת ההיגוי איליה כץ, ראשי רשויות של הקו האדום, ראש העיר חברי צביקה ברוט, ראש העיר של בת ים, ראש העיר רמת גן כרמל שמה, ראש העיר בני ברק אברהם רובינשטיין, ראש העיר פתח תקווה שיאמור להיות פה הרגע והודיע לנו שצר לו, הוא לא יכול היה להגיע. מכובדיי כולם, זהו יום היסטורי, רכבת קלה ראשונה במטרופולין דן. כמה סמליות שבראש חודש אלול אנחנו חונכים קו שבמהותו הוא חיבור. דווקא בימים של שיח על פילוג. כן, אנחנו עוד נשוב לטקס הזה, עכשיו נצא להפסקה קצרה, מיד נשוב. אני לא יכולה לדברים כאלה, זה לא מצליח לי. זה לא נראה לי אחי. הבאת אוכל לאוכל? הביאה לחמניה. בואו לאכול איתי, בכל ערב. בכאן 11 ובכאן בוקס. התוכנית משודרת בחסות. איפה הספרינגים? היידה! זו לא חגיגה, בלי ספרינג. ספרינג, חגיגה של פירות. גיל אינו עובדה, הוא תחושה. רשת הדיור המוגן עד 120. כאן הגיל מרגיש אחרת. מוכנים? גם היום חזרנו, אנחנו כמובן עם כל העדכונים מטקס חנוכת הרכבת הקלה. שמענו את ראש הממשלה נתניהו לפני זמן קצר, גם את שרת התחבורה מירי רגב. עכשיו נעביר את השידור שלנו אלייך, יפעת גליק במשחקי הכיס. יפעת, שלום. כן, שלום מיכל, ואנחנו בעיצומו של אירוע השקה של הרכבת הקלה בפתח תקווה.